שלום כולם, כאן ניה פיילר, אני כאן עם המסר האסטרולוגי, הפעם ליום שוויון הסתיו, מה שנקרא The Fall Equinox, זמן הרשמי שבו אנחנו נכנסות אל ההתכנסות הסתווית, אחד מארבעת המועדים הקדושים בזמנים הפגנים. היום אנחנו נדבר פחות או יותר מ-18 לספטמבר ועד סוף החודש על המתרחש בשמיים, והתחזית שאני עושה היא מתאימה לכל המזלות. האנרגיה השמימית משפיעה על כולנו. איך היא משפיעה בדיוק עליכם? באופן ספציפי חשוב להכיר את מפת הלידה שלכם ואיך היא פועלת עם השמיים. כי יום שקשה לאחרים יכול להיות בר מזל עבורכם, וההפך. אבל בגדול אנחנו מדברות על מה שמתרחש, על התמות הסימבוליות השמימיות שאנחנו עוברים ועוברות בזמנים הקרובים. אז איך השמיים נראים? אז באמת אנחנו מגיעים מזמן של המון שינויים אישיים, פנימיים. התחושה של הקורבנות אולי נשחקת ומתעצב איזשהו כוח פנימי שמכיר באחריות שלו, שמכיר בעוצמה שלו בשמיים כרגע. הדבר הזה עלול להוביל לתחושות של אומניפוטנציה, של כל יכולות, של מחשבה תמימה מדי שיש לי מספיק זמן וכוח וכסף כדי לבזבז על הכל. זה לא נכון, זה עלול לגרום גם להגזמות בתחום הוורבלי, התקשורתי. אנחנו יכולים להגיד דברים שאנחנו היינו מעדיפים אחר כך, אם נחשוב על זה שנית, להשאיר חסויים או לבטא בצורה אחרת או בזמן אחר. זה זמן גדול שאנחנו נכנסים אליו בשבועות הקרובים, עם המשולש בין ונוס ואורנוס והצמידות של ונוס אל מרקורי בנסיגה, החלק של ונוס ומרקורי מהירח החדש שמתקרב במזל מוזניים, שנדבר גם עליו. ונוס אחראית בחיים שלנו על הקשר שלנו עם הגוף, עם החומרי, עם הערך עצמי שלנו, עם איך שאנחנו מזינות את עצמנו בכל הרמות, גם ברמה הרגשית מבחינת מערכות יחסים ואהבה והתפקיד שלנו במקום הזה, וגם ברמה החומרית, איך אנחנו מביאות כסף ואוכל אל השולחן, איך אנחנו מספקות עצמנו בדרך הזו. ובשבועות הקרובים כל הדברים האלה נתונים לשדרוג ושינוי. זה אומר שמערכות יחסים יכולות להשתנות, גם מערכות יחסים עסקיות יכולות להשתנות. זה זמן מצוין לטוות חדשות, וזה זמן שבו אנחנו צריכות לשים לב טוב טוב אם אכן צריך לפרק ישנות, או שמה צריך לשנות בהם משהו, להעביר אותם איזושהי טרנספורמציה, איזושהי התמרה. וכמובן שזה לא משהו שאנחנו מסוגלות לעשות לבד. הריקוד הזה נעשה על ידי שתיים לפחות, ואם אנחנו מנסות לעשות את הצעדים עבור בן או בת הזוג מולנו, אנחנו רק נדרוך להם על האצבעות והם יתעצבנו עלינו, הם לא יכירו בערך של המאמץ הנוסף. ב-23 לחודש, 22, 23 לחודש, אנחנו חווים את הצמידות בין מרקורי לשמש, מה שנקרא קזימי. זמן מצוין לעשות התכווננות לשלושת החודשים הקרובים. איפה אני רוצה לראות את עצמי? איזה מהלכים הייתי רוצה לטוות בזמן הזה? איזה קשרים הייתי רוצה לטוות בזמן הזה? איך הייתי רוצה שהסביבה והחברה האנושית שמסביבי תיראה? מערכת התמיכה המורחבת יותר, לא המשפחתית, הרחבה טיפה יותר, אולי גם המשפחה המורחבת נכנסת שם. זה מדבר הרבה גם על אחים ואחיות והקשר איתם. ואנחנו נכנסים שוב, כפי שאמרתי בתחזית הקודמת, למרובע בין שבתאי ובין אורנוס, שמציב גם אותנו באופן אישי וגם את החברה העולמית אל מול הצורך להתקדם. אנחנו רואים איך השיטה הישנה, שאנחנו עדיין נסמכות עליה בלית ברירה, מתפוררת אל מול עינינו, לא מצליחה להחזיק את כובד משקלה יותר, ואיך יש צורך בשיטות חדשות ומתקדמות, אך עדיין יש חוסר יציבות. יש מלחמה בין שתי המקומות האלה, בין החדש והמתקדם לבין היציב והישן. כבר לא כזה יציב. כל העניין הזה באמת גורם לחוסר יציבות, גם ברמה הגלובלית, הגיאופוליטית, הכלכלית, וגם ברמה האישית. יש פה איזשהו צורך אישי וקולקטיבי לענות אל האתגר. To stand up to the challenge. ובאמת להצליח להפיל לראש הפסגה הזאת, אף על פי שזה לא קל. והאופציה השנייה היא להתעצבן, לריב,
לכעוס, להתבאס, להוציא את זה בדרכים הרבה פחות בריאות החוצה. מערכות יחסים יכולות, כפי שאמרנו, להתחדש. אפשר לפגוש הרבה אנשים חדשים כרגע. ונוס אבל תעמוד אל מול נפטון בשבוע הקרוב. יופיטר קרוב ביותר לכדור הארץ בעוד שבועיים. ההשפעות האלה של נפטון, שגם מאוד קרוב לכדור הארץ ונמצא במולות לוונוס, וגם יופיטר שקרוב מאוד לכדור הארץ כרגע, נותנות לנו באמת איזשהו אידיאליזם אוטופי, קצת רומנטי מדי. וחשוב מאוד שגם אם אנחנו נכנסים ונכנסות אל מארגים עסקיים, חברתיים או בין אישיים חדשים, רומנטיים, שנסתכל על זה בעין מפוכחת ומציאותית, שלא ניתן יותר מדי, שלא נחטא בחוסר גבולות מוחלט, שלא נהיה תמימות ותמימים מדי, שנבין מי עומד מולנו, גם אם אנחנו רוצות לראות את הטוב בדבר, להבין גם את הריאלי שבדבר, לא להיות עפיפון בלי חוט מהבחינה הזאת. בואו נדבר על יום שוויון הסתיו, מה הוא אומר ומה קורה בשמיים. השמש עוברת למזל מאזניים, מביא בעצם את הסתיו אלינו בחצי כדור הצפוני ואת האביב בחצי כדור הדרומי. זה זמן של התכנסות רגשית ולקיחת אחריות. אם תרצו וניגש לזמנים העתיקים, הזמן שבו היינו צריכים וצריכות להיות אחראיים לקראת החורף, לעשות את העבודה שצריכה לעשות כדי שנעבור את הקור מבלי לרעוב. זה לא היה הזמן להיות עצלנים, זה לא היה הזמן להיות אוטופיים מדי, וזה לא היה הזמן להיות ילדיים. זה היה הזמן לעשות עבודה. וזה בדיוק מה שהשמיים אומרים לנו בזמן הזה, ונותנים לנו את הכוח לעשות את זה. יפה, בוא נדבר קצת על הירח החדש שפוגש אותנו ב-20, זה יוצא ממש אחרי חצות, בין ה-25 ל-26 לחודש בארץ. הירח הזה נמצא במעלה השנייה של מזל מאזניים, בצמוד למרקורי בנסיגה, בצמוד לוונוס, במשולש לפלוטו, בעברית, במולות לנפטון, בעברית. יש המון אנרגיה אוטופית, כפי שאמרתי, יצירתית. יש אפשרויות שגם אם אנחנו נמצאים כבר בתוך איזשהו מארג עסקי, בתוך איזושהי חתימה על הסכם, בתוך מהלך כלשהו, גם מבחינת מערכות יחסים, שדברים השתנו. מרקורי בנסיגה שם משחק תפקיד. דברים לא התפתחו כפי שחשבנו. אנחנו מוכנים ומוכנות גם לקבל את ההיפכא מסתברא פה, כפי שנאמר בארמית, להיות מוכנים לכל מיני תשובות ודווקא לנסות ללמוד מהם. גמישות מחשבתית היא מילת המפתח פה. להבין שדווקא מן ההפך יש לנו המון מה ללמוד, כפי שהלקוטה אומרים. הלקוטה אומרים שאם יש לנו איזושהי בעיה, הלקוטה הילידים האמריקאים, שאני מאוד מחוברת אליהם, אומרים שאם אנחנו נמצאים בצרה, דבר ראשון, להתחיל לעשות בדיוק ההפך. אם אנחנו רבים עם מישהי, להתחיל לאהוב אותה. אם אנחנו לא נחמדים אל מישהו, להתחיל להיות נחמדים. אם אנחנו מונעים משהו, להגיד לו כן. ולנסות את זה קצת, לראות אם זה עובד, והרבה פעמים יש בזה איכות של רפואה. זה מגיע מהוואקי ינטנקה, אחת מהמתנות שניתנו ללקוט היצורי הרעם, המיתיים שלהם. אבל אנחנו חוטאים פה למיתולוגיה אינדיאנית, בואו נחזור לאסטרולוגיה. אז הזמן הזה של הירח החדש הוא זמן של התוויה והנצה לכל המחזור הירחי הקרוב, בטח עד השיא שלו בירח המלא שבועיים וחצי אחר כך. סליחה, 15 יום אחר כך, פחות או יותר, 14 יום. ולכן חשוב מאוד שהרגשות, המחשבות, המעשים שעוברים בנו בימים של הירח החדש, במיוחד בלילה הזה, שבין ה-25 ל-26 יהיו נקיים, צחורים ואתיים כמה שיותר. עכשיו אנחנו בני אדם, זה ברור לנו שאנחנו לא טהורים וחסודים לגמרי, אבל להבין שיש איזו השפעה עלינו באופן אישי בשבוע וחצי הקרובים, שבועיים הקרובים לפחות, ואם לא, לכל החודש. האנרגיה הזאת, המאוד אוטופית, היא אנרגיה מאוד יצירתית, היא אנרגיה שניתן לטוות אותה לשינויים בחיים, לאמץ אותה לאמונה,
שמביאה כוח להתמודדות, והתמודדות שמביאה לצליחה של אתגרים שעמדו בפנינו קודם מבלי שיכולנו לצלוח אותם. כלומר, זה אכן זמן של התגברות, של העצמה, של כוח. אם אנחנו יודעות ויודעים איך להשתמש בו, אם אנחנו מחוברות ומחוברים, אם אנחנו רואות ורואים איפה יש לנו עבודה כרגע, זה הזמן לעשות אותה. מהבחינה הזאת, אנחנו מקבלות כוח, ומקבלות כוח להיות אחראיות ובוגרות בזמן הזה. עם המשולש בין מאדים, כוכב הפעולה הזכרית, לבין שבתאי, המורה הזקן, שנותן לו איזושהי איכות אסטרטגית, זה קורה בדיוק ב-26 בספטמבר, עם הירח החדש שבשמיים, ולכן מתווסף לכל האנרגיה הזו הירחית לאורך הזמן הקרוב. זה פחות או יותר מה שרציתי להגיד. אני רוצה להזכיר שאני פנויה לקריאות אישיות ולקורסים ולשיעורים פרטיים, גם דרך הזום, גם פה על הספה. כל הפרטים בסוף הסרטון. תודה שאתם מקשיבים ומקשיבות. תודה שאתם נותנים ונותנות מהאהבה ומהכוח שלכם לעולם, ולא מתייאשות מכל החושך מסביב, אלא רוצות לבאר אותו באהבה ולא בשנאה וכעס. תודה לכם שאתם לא קורבנות, ואתם עומדות ועומדים על שלכם, שאתם עושות את זה בצורה מוסרית ואתית. תודה שאתם מפיצות את הסרטון הזה הלאה, שהמסר הזה יישמע. כניע פיילר, שנחיה הרבה ונשגשג, מתקו יהו יסין. להתראות.